ברוכים הבאים לקורס מבנה המחשב. זה הגרסה המקוונת של הקורס. הקורס ניתן על ידי נחום דנציג. אני מרצה במרכז אקדמי לב, במכון לב, במכון טל ובאולפנת טליה. ובואו נתחיל את הקורס. בקורס הזה נלמוד קצת את ההיסטוריה של המחשב, נלמוד גם את השפה הנמוכה של המחשב, זאת אומרת, זה נקרא שפת מכונה, שזה לא שפת על כמו C++ או Java, אלא זה שפה הכי נמוכה שהמחשב מבין. השפה הזה הוא בפקודות פשוטות, נלמוד את הפקודות האלו, וזה יעזור לנו להבין את המבנה של המחשב גם כן. אז מה זה שפת אסמבלי או שפת מכונה? זה השפה שהמכונה מבין. זאת אומרת של החומרה, שאנחנו מייצרים מעגלים לוגיים, מחברים את המעגלים לוגיים האלו, ומייצרים מחשב שמבין פקודות מסוימות. זה דוגמה כמו שאני בונה רובוט, ואני נותן לו פקודות שהוא מבין, ואני בונה אותו כך שהוא נגיד יודע לעשות לי כוס תה. אבל אם אני אבקש ממנו, אז אם אני מבקש ממנו לעשות לי כוס תה, הוא יודע לעשות. אם אני מבקש ממנו לעשות לי אומלט, לדרך חביתה, הוא לא יודע. רק מה שבניתי אותו להבין, הוא מבין. ואז יש רשימה של פקודות שהרובוט הזה מבין. והרובוט הזה, לצורך הדוגמה, לצורך העניין אצלנו, זה המחשב, זה המעבד. המעבד מבין פקודות מסוימות, ולא מעבר לזה. אם הייתי כותב בשפה הזאת, הייתי כותב באחדים ואפסים. כי המחשב רק יכול להבין אחדים ואפסים. זאת אומרת, חשמל, שזה אחד, או אין חשמל, אפס. והייתי נותן על כל מיני שערים לוגיים, חשמל, אין חשמל, חשמל, אין חשמל. ולפי הצירוף של אחדים ואפסים, הוא יבין איזה פקודה אני רוצה שהוא יעשה. שפת אסמבלי זה שפה שהוא תרגום ישיר מהשפה הזאת, האחדים ואפסים, לשפה יותר דומה לאנגלית, שאפשר להבין את זה לבני אדם. אבל בסופו של דבר, כל דבר שאני כותב בשפת אסמבלי, יש תרגום חד ערכי לפקודה בשפת מכונה, בצ'יפ, בשפת מכונה. זה גם נקרא צ'יפסט. למה זה נקרא צ'יפסט? זה כי זה קבוצה של פקודות שהצ'יפ מבין, שהמעבד מבין. אז צ'יפ זה מעבד, וקבוצה, סט זה קבוצה, קבוצה של פקודות שהוא מבין. כמו הרובוט, איזה פקודות הוא מבין. זה נקרא צ'יפסט. אז אם הייתי כותב בשפה הזאת, זה היה כמו לכתוב באחדים ואפסים, אבל אנחנו נכתוב באנגלית ויש תרגום. זה לא דומה לג'אווה או ב-C++. ב-C++ אני כותב שורה אחת של קוד, ויכול להיות שהתרגום של זה לשפת מכונה זה כמה שורות של שפת מכונה. אבל באסמבלי כל שורה, כל פקודה הוא בדיוק פקודה אחת בשפת מכונה. לכן לכתוב בשפת אסמבלי זה כמו לכתוב בשפת מכונה. זה לא כל כך שונה. אוקיי. אז המחשבים הראשונים לא היה ניתן לתכנת אותם. זאת אומרת, אני בונה מחשב, והוא יודע לעשות מה שהכפתורים נותנים לי לעשות. כמו מחשבון כיס. אני יכול לעשות חיבור, חיסור, כפל, חילוק. וזהו, אני לא יכול להגיד לו לעשות משהו מיוחד. אני צריך להשתמש בפקודות שיש כדי להגיד לו משהו. אבל אני לא יכול לעשות לו תוכנית. אבל החליטו אחר כך שזה לא יעיל לעבוד ככה. לדוגמה, בעצם המהנדס היה אומר, מה אכפת לי? כל דבר שאני רוצה, נגיד אני רוצה לחשב פאי למספר נקודות,
כאילו הרבה מספרים מאחרי הנקודה, אני רוצה לחשב את זה, אני אבנה חומרה עם שורים לוגיים שיודע לחשב את זה. הבעיה שאם יש הרבה דברים שאני רוצה לעשות, אז אני צריך כל הזמן לבנות כל מיני דברים חדשים. אז החליטו שיותר נוח לבנות מחשב שהוא רב תכליתי, הוא לא יודע לעשות שום דבר, אבל אני יודע, אני כן יכול לתת לו סדרה של פקודות, שאם הוא יבצע את הפקודות האלו, אני אקבל את התוצאה שאני רוצה, ואני יכול לתת לו סדרה שונה כל פעם. ולכן זה נקרא programmable computer, שאני יכול לתת לו תוכנית, שזה בעצם רשימה של פקודות, וזה נקרא automatic sequence, הראשון שנבנית ככה, הוא נקרא automatic sequence controlled calculator, זה היה ב-1944, והשתמשו במחשב הזה כדי לייצר את פצצה הגרעינית במלחמת העולם השנייה, שזה נקרא Manhattan Project, פרויקט מנהטן. זה היו הרבה מדענים, בעיקר יהודיים, שעבדו בפיזיקה ובנו את הפצצה הגרעינית, והיו צריכים מחשבים כדי לעשות סימולציות של כמה, נגיד, כמה אורניום אני צריך בשביל שזה יעבוד. היו צריכים מחשבים, ואז השתמשו במחשב שהיה ניתן לתכנת, זאת אומרת programmable. והיה עוד אחד שנקרא programmable electronic computer, ועדיין כתבו באחדים ואפסים כדי להגיד לו מה לעשות. רק אחר כך מישהו חשב על רעיון נפלא, שזה במקום לכתוב באחדים ואפסים, לכתוב באנגלית, לכתוב במשהו שמובן. ומי זאת? אז זאת הייתה אישה בשם גרייס הופר, שהיא הייתה מתמטיקאי באמריקה, וברגע שהמלחמה התחילה, היא החליטה להתגייס לחיל הים בצבא האמריקאי, ובגלל שהיא פרופסורית למתמטיקה, אז שיבצו אותה לעבוד אצל המחשבים. כי זה האנשים הראשונים שהיו עובדים במחשבים, מתמטיקאים. והיא הגיעה לשם ורואה את כל הגברים מתכנתים באחדים ואפסים, ואמרה, זה לא נוח, זה לא יעיל, זה מבזבז את הזמן. אז, אבל הגברים אמרו, אבל ככה, זה השפה שהגברים מבינים. סליחה, זה השפה שהמחשבים מבינים. אז איך נכתוב בדרך אחרת? אז היא אמרה, אתם תכתבו באנגלית, אני אכתוב תוכנית שיודע לתרגם את האנגלית לשפת אסמבלי. והם אמרו, אוקיי, יופי, אם אתה עשי את זה. אז היא כתבה תוכנית שנקרא אסמבלר, שיודע, הוא כמו קומפיילר, ואסמבלר הוא יודע לתרגם מהשפת אסמבלי לשפת מכונה. וזה מקל על אנשים לתכנת בשפת מכונה. ולא רק זה, או זה היה השלב הראשון, אבל עדיין השפה הזה, אסמבלי, הוא קבוע, הוא מוגבל למחשב מסוים. זאת אומרת, אם אמרנו שיש מחשב מסוים שבנו בשביל המנהטן פרויקט, או השתמשו בו בשביל המנהטן פרויקט, אז יש שפה שהמחשב הזה מבין. ושפה אחרת, במקום אחר, כאילו, במחשב אחר, סליחה, מחשב אחר, שמישהו בנה, שמהנדס אחר בנה, עושה דברים דומים, אבל השפה שלו שונה. וכל מכונה, יש לו את השפה שלו. והיא החליטה, היא הגיעה לרעיון, שעדיף לעשות שפה שהוא שפת על. ומה זה הגדרה של שפת על? הגדרה של שפת על זה לא שפה, אפשר לחשוב, שפת על זה שפה שיותר חכם, או יותר, זה לא הגדרה, אולי זה נכון, אבל זה לא הגדרה של שפת על. שפת על, הכוונה שהוא לא
הוא עצמאי מהמכונה. הוא לא קשור למכונה. זאת אומרת, אם אני כותב בשפת מכונה, יש שפת מכונה בשביל מקינטוש, יש שפת מכונה בשביל PC, ויש שפת מכונה בשביל אנדרואיד, ואם אני כותב בשפה, אם אני כותב בשפת מכונה של מקינטוש, אני לא יכול לקחת את התוכנית שלי ולהשתמש בו ב-PC. אני צריך לכתוב את כל התוכנית עוד פעם בשביל PC. וזה אומר שהידע שיש לי, אם נגיד אני יודע הרבה על המקינטוש, אני לא יכול, כל הידע שלי הוא רק בתחום אחד, ואני צריך ללמוד עכשיו את השפת המכונה של PC כדי לכתוב שם. אז גרייס הפר אמרה, בוא נעשה שפה שהוא מעל כל זה, שאני כותב בשפה מסוימת, ויהיה לי מה שנקרא קומפיילר, שיודע לתרגם את השפת על הזה לכל מכונה שאני רוצה. בתנאי אחד, שהבן אדם שמייצר את המחשב החדש, נגיד, עם שפת מכונה חדשה, הוא גם כן יעשה קומפיילר בשביל השפת על שלי, לתרגם לשפת מכונה שלו. אז זה הרעיון. אז הרעיון, השפה הראשונה שהשתמש בזה, זה קובול, וקובול עדיין בשימוש היום, זה היה ב-1959, התחילו להשתמש בקובול, ועדיין יש בנקים משתמשים בקובול. והרעיון שאני כותב בקובול, ובתנאי שיש לי קומפיילר בשביל כל מכונה חדשה, אני יכול להשתמש באותו תוכנית. זאת אומרת, תוכנית שנכתבה בקובול ב-1959, אני יכול לעשות קומפילציה עליו ולהעביר אותו לשפת מכונה של מכונה מודרנית. ואני לא צריך לכתוב שוב את התוכנית עוד פעם, בגלל שיש לי מכונה אחרת. אז אם נסכם, שפת על זה שפה שהוא בלתי תלוי בחומרה. שפת מכונה הוא תלוי בחומרה. הוא השפה שהמכונה הספציפית יודעת. אוקיי. אז תכונות של אסמבלי. אין הרבה פקודות באסמבלי, יש קבוצה מצומצמת של פקודות, ומהפקודות האלו אתה צריך לבנות את התוכנית שלך, והאסמבלר מתרגם את האסמבלי שלך לשפת מכונה אמיתית. למה כדאי ללמוד אסמבלי? ניסיתי לחשוב על זה, יש כמה סיבות. אחד, זה נותן לך שליטה מלאה על התוצר הסופי. זאת אומרת, אם אני כותב בשפה עליונה, בסופו של דבר, נכון, זה יגיע לשפת מכונה, זאת אומרת, אני כותב ב-C++, בסופו של דבר, המחשב יקבל הוראות בשפת מכונה, אז מה זה עוזר שאני כותב את זה ישר בשפת מכונה? אז התשובה היא, שאם הקומפיילר עושה את התרגום, הוא יכניס הרבה שורות קוד מיותרות, והתוכנית ירוץ איתי יותר, כי הוא לא מבין בדיוק מה אני מתכוון, מה אני רוצה, אז התרגום שלו הוא אף פעם לא מצומצם. הוא מדויק. התרגום הוא מדויק, הוא עושה בדיוק מה שאמרתי, אבל הוא לא בשיא הצמצום. זאת אומרת, יותר יעיל לכתוב באסמבלי, התוכנית יהיה יותר קצרה, ירוץ יותר מהר, וזה חשוב כאשר זמן או גודל חשוב לנו. לדוגמה, ברקטה או בחללית, אני רוצה להשתמש בזיכרון המינימלית ולעשות דברים הכי מהר. אני צריך לחשב איזה זווית אני צריך לעשות את זה מהר. אני רוצה שהתוכנית ירוץ מהר. יש עוד תוכניות שמהירות מאוד חשוב. וגם כן, עוד סיבה, כדי להיות מקצוען, אתה צריך להבין את כל התחום. אם אתה רק יודע לנהוג מכונית, אתה לא יכול להיות מכנאי במוסך. אתה צריך להבין את כל הדברים, אפילו שאולי יש כמה דברים שאתה אף פעם לא נוגע בהם, אתה צריך לדעת את כל התחום שלך. וכדי להיות מקצוען בתכנות, זה לא מספיק שאתה יודע שפת על, אתה צריך להבין לאן השפת על שלך מגיע בסוף, לאיפה הוא יורד.
אז אנחנו נלמוד, אם אנחנו נלמוד שפת אסמבלי, אז נלמוד, זה לא נכון להגיד שנלמוד שפת אסמבלי. צריך להגיד, נלמוד שפת אסמבלי בשביל מחשב מסוים, בשביל צ'יפ מסוים, או בשביל מעבד מסוים. אז זה נקרא, אז המעבד שאנחנו לומדים זה MIPS, שזה Microprocessor Without Interlocked Pipeline Stages. זאת אומרת, אנחנו לומדים את שפת אסמבלי בשביל המעבד הזה. יכול להיות ששפת האסמבלי הזה הוא מאוד דומה לשפות אסמבלי אחרות. ולכן אנשים לפעמים אומרים, אני למדתי שפת אסמבלי. כי זה דומה, בין צ'יפ לצ'יפ, השפה אסמבלי הוא דומה, אבל יש הבדלים. ואנחנו נלמוד אחד מסוים. ברגע שאתם תדעו את השפה הזאת, יהיה מאוד קל ללמוד כל שפה אסמבלי אחר. MIPS הוא מסוג RISC, שזאת אומרת Reduced Instruction Set Computer. הכוונה שאין הרבה פקודות. יש מעבדים שמבינים יותר פקודות, ויש שמבינים פחות פקודות. ובמחקרים גילו שבעצם עדיף לכתוב מחשב קטן, מהר, שמבין פחות פקודות, ובסופו של דבר התוכנית תרוץ יותר מהר. זאת אומרת, לדוגמה, הייתי יכול לייצר חומרה שיודע לחבר 4 מספרים ולתת לי את התוצאה. זאת אומרת, A שווה B ו-C ו-D ו-E. ובפקודה אחת הוא עושה חיבור של 4 דברים. אני גם צריך לעשות, כמובן יש לי גם אפשרות לעשות חיבור של 2 מספרים. אבל אני רוצה משהו מיוחד בשביל 4. אז אני לא צריך את הפקודה הזאת. יכול להיות שזה יחסוך לי קצת זמן, אבל אז אני צריך עוד חומרה לבנות את זה. ואם אני לא בונה את זה, אז המחשב שלי יהיה קצת יותר קטן, יהיה פחות שערים לוגיים בשביל לבנות אותו, ואני יכול להשיג אותו מטרה על ידי שימוש בחיבור של 2 מספרים כמה פעמים. אז אני יכול לעשות A ו-B, כאילו, A שווה B ו-C, ואז A שווה A ועוד D, ואז A שווה A ועוד E, ואז יש לי את התוצאה בכמה שלבים, זה כאילו יותר איטי, אבל בסך הכל המחשב ירוץ יותר מהר, וזה יותר יעיל. זה הכוונה של Reduced Instruction Set, שנבנה מחשב עם פחות פקודות. והמיפס הוא כדאי ללמוד, הוא בשימוש בהרבה דברים, במכוניות, כמו הטסלה, Model S, יש את הצ'יפ הזה בשביל לנהל את הנהיגה העצמאית של המכונית. זאת אומרת, יש מחשבים בתוך המכוניות, ומישהו צריך לתכנת את המחשב הזה, המחשב הקטן הזה, וכותבים את זה בשפת אסמבלי. ובעצם החברה בשם Mobileye, שנמכר ב-15 מיליארד דולר, אנשים שעבדו שם עבדו ב-MIPS. אז זה כדאי ללמוד, MIPS הוא שימושי, יש עבודה בזה, והוא גם מאוד כללי להרבה סוגים של שפת אסמבלי. הספר של הקורס זה Computer Organization and Design by Patterson and Hennessy. אם מישהו רוצה, יש עותקים בספרייה, יש אפשר לקנות את זה באמזון. אוקיי, בואו נתחיל את השפה קצת. שמתי פה דוגמאות ב-C++ ותרגום ב-MIPS. התרגום פה הוא לא, בינתיים זה לא MIPS מדויק, אבל נגיע לזה בהמשך. אז לדוגמה, אם אני רוצה לעשות A שווה B ועוד C, אני לא כותב שווה, אני כותב add A, B, C. והכוונה ש-A מקבל את הערך של B ו-C מחוברים. ואני יכול לעשות, אם אני רוצה חיסור, אני עושה sub D, A, E. זו הכוונה ש-D מקבל את התוצאה של החיסור בין A ל-E. אז רואים שזה כמו אנגלית, זה לא אחדים ואפסים, אבל זה גם לא C++. הנה עוד דוגמה ב-C++, F שווה סוגריים G ו-H מינוס סוגריים I ועוד J. אי אפשר לעשות סוגריים כאלו בשפת אסמבלי. אז לכן, אני צריך לעשות
כמה שלבים כדי לעשות את, את השורה הזאת. אז שוב, זה שורה אחת ב-C++, התרגום שלו למטה הוא שלושה שורות, אם אתם רואים. ואיך נעשה את זה? אז קודם כל נעשה G ו-H ביחד, ונשים אותם לתוך אוגר T0, זה השם של המשתנה לדוגמה, T0. הכוונה שיהיה סכום ביניים במשתנה זמני T0 של G ועוד H. ואז נעשה גם סכום ביניים של חיסור I ו-J, או שיחה, של חיפור I ו-J, לתוך משתנה T1. ואז יש לנו את השני סוגריים האלו, ונעשה חיסור ביניהם לתוך F. וקיבלנו ב-F בדיוק מה שרצינו ב-F ב-C. רק שעשינו את זה בשלושה שורות, ועשינו את זה רק עם add ו-subtract, ולא השתמשנו בשום, סוגריים, אין דבר כזה ב-assembly. בעצם אין משתנים בשפת אסמבלי. או אפשר להגיד שיש משתנים, אבל הם לא אותו דבר כמו שיש בסיפלוס. המשתנים הם בעצם רגיסטרים. רגיסטר זה בעברית נקרא אוגר, והוא דבר פיזי. דבר פיזי שיושב בתוך המעבד, וכל עוד שיש חשמל, כל ערך שאני שם שם, יישאר שם. בונים את זה עם פליפ-פלאפס, עם דלגלגים, וככה אני יכול לשמור את הערכים. זה למדתם בקורס הקודם, שזה עיבוד אותות, שם למדתם שאפשר לעשות, לבנות דבר כזה. וזה נקרא אוגר, והגודל שלו הוא 32 ביט. ככה הגודל שלו במעבד הזה, במיפס. 32 ביטים. זאת אומרת, אם אני רוצה לשמור את המספר 2, אני אכתוב הרבה אפסים בהתחלה, ובסוף יהיה 1-0. ויש לי את המספר 1 בתוך האוגר הזה. וכל אוגר יש לו שם, וגם יש לו מספר סידורי. יש 32 אוגרים, הראשון הוא 0, האחרון הוא 31, ויש שמות לכל אחד בשביל נוחות. אז זאת אומרת, אפשר להתייחס לאוגר לפי המספר שלו, או לפי השם שלו. ושוב, אמרנו שכל אוגר הוא 32 ביט. אם אתם זוכרים שיש דבר שנקרא בייט, ובייט הוא 8 ביטים. אז אפשר להגיד גם כן שהאוגר הוא 4 בתים. האורך שלו הוא 4 בתים. ו-4 בתים, אנחנו קוראים לזה אורך מילה, word length. הכוונה של מילה זה לא מילה באנגלית או עברית, המילה הוא גודל מסוים, הוא אורך של 32 בתים במעבד הזה. אם יש מעבד שהאוגרים שלו הם 64 ביטים, לכן יש מחשבים שהם בארכיטקטורה של 64 ביט, אז זה אומר שהאוגרים שלו הם גם כן 64 ביטים, יותר ארוכים. אבל במיפס הוא ארכיטקטורה של 32 ביט, והאוגרים שלו הם 32 ביטים. זאת אומרת שהמספר הכי גבוה שאפשר לאחסן בתוך אוגר אחד זה בערך 4 מיליארד, אם זה בלי סימן. וכמה אוגרים כאלו יש? אז אנחנו צריכים לבנות אותם פיזית, והם יקרים. אז לא בונים מיליונים כאלו, בונים רק במקרה הזה 32. אז יש 32 אוגרים, שהגודל של כל אחד מהם הוא גם 32 ביטים. למה אין יותר? יש כלל שאם אנחנו חוסכים באוגרים, אז המחשב ירוץ יותר מהר. אבל אי אפשר לעשות רק נגיד 4-5 אוגרים, זה לא יספיק לנו. 32 זה מספר נוח, ולא יותר מדי, לא פחות מדי, וירוץ ככה מהר, וזה לא יהיה יותר מדי יקר. כל אוגר הוא יקר. אוקיי, בואו נמשיך. אז כל הוראה שאני נותן, כמו add או subtract, כמו שראינו, הוא צריך להיות גם אורך 32 ביט.
זה קצת קשה להבין מה שאני, מה שאני אומר, אבל הכוונה שאני צריך לתרגם את הפקודה לאחדים ואפסים. והתרגום יהיה בדיוק 32 ביטים. כדי להגיד, תחבר בין A ו-B ותשים את זה ב-C, אז זה ייקח לי 32 ביטים להגיד למחשב לעשות את זה. זה הכוונה שכל הוראה, כל command, הוא 32 ביטים. ונראה דוגמאות. בואו ניקח את אותה דוגמה שראינו מקודם, אבל נעשה את זה יותר מדויק, כי מה שראינו מקודם זה לא היה, זה לא היה שפת האסמבלי הנכונה. בואו נעשה את זה בצורה נכונה. אז אותו פקודה, ועכשיו אנחנו נעשה עם אוגרים. וכשאני כותב אוגר, אני כותב דולר לפניו. אז יש אוגר בשם T0, ויש אוגר בשם S0 ו-S1, ואם אני מניח שהמשתנים G ו-H ו-I ו-J הם כבר שמורים ב-S0, S1, S2 ו-S3, אז אני יכול לכתוב ככה. Add ל-T0, שזה הכוונה אוגר T0, שהוא יקבל את הערך שנמצא בתוך אוגר S0 ובחיבורו אל תוכן של אוגר S1. זאת אומרת, אני לוקח את S1 ו-S0 וחבר אותם ואני אשים אותם בתוך אוגר T0. אותו דבר עם T2 ו-S3, אני מחבר אותם, שם אותם בתוך T1. ובתוך S4 אני אשים את החיסור בין T0 ל-T1. אז ככה אני משתמש באוגרים בשביל לעשות את העבודה שלי. זה, אם אמרנו שיש רק 32 אוגרים, אז כאילו יש לי רק, אני יכול רק לשמור 32 מספרים. איך אני יכול לשמור יותר? כמובן, ב-C++ אני יכול לעשות מערכים של מיליונים, של אלפים, אז אני גם צריך לעשות את זה בשפת מכונה. אז, וה-32 אוגרים זה לא מספיק לנו. לכן, במחשב יש, חוץ מהאוגרים, יש גם זיכרון. הזיכרון זה הרם. כמו שאתה כותב, כשאתם קונים מחשב בחנות, אתם מבקשים, נגיד, 16 גיגה של רם, אז הזיכרון הזה, זה נקרא memory, קוראים לזה memory, והוא הרבה יותר גדול מהאוגרים, ואם אנחנו רוצים מערך, לא שומרים אותו בתוך האוגרים, שומרים אותו בתוך ה-memory, בתוך ה-4 גיגה או ה-16 גיגה הזה, שזה נקרא data segment. אני גם יכול לשמור משתנה אחד שם, או כמה משתנים. וכל פעם שאני רוצה לעשות פעולה עליהם, כמו חיבור או חיסור, אני צריך להעביר אותם מהזיכרון לאוגר. כי כל החיבורים והחיסורים וכל הפעולות שאני עושה על מספרים, זה רק אם המספר נמצא בתוך אוגר. אז זאת אומרת, אני צריך לגלגל את המספרים מהזיכרון הכללי, הגדול, אל האוגר, ורק אז לעבוד עליו. דוגמה, או משל, זה כמו בבית חולים, נגיד. בבית חולים יש הרבה הרבה חדרי שינה, אבל יש כמות מצומצמת של חדרי ניתוח. ואם אני רוצה לנתח בן אדם, אני צריך קודם, אני לא הולך לחדר שינה שלו לעשות ניתוח. אני מביא אותו לחדר ניתוח ועושה את העבודה שם. ולמה? כי שם יש לי מכונת הנשמה, ויש לי פנסים חזקים, ויש לי סכינים, ויש לי מכשיר הרדמה, ויש מקום, ויש לי מיטה, וכל הציוד שאני צריך הוא שם. וזה יעלה הרבה כסף לשים את כל הציוד הזה בכל חדר שינה. לכן אני בונה כמה חדרים שימושיים כאלו, וכל פעם שאני רוצה לעשות משהו, אני מביא את הבן אדם, וכשאני מסיים, אני מחזיר אותו. אז אותו דבר פה, יש את האוגרים, והם מחוברים ל-CPU, למוח של המחשב, וכל פעם שאני רוצה לעשות פקודה, אני עושה את זה רק באוגרים. אז יש 32 אוגרים כאלו, 32 חדרי ניתוח,
וכל פעם שאני רוצה לעבוד על נתון, אני צריך קודם להכניס אותו לתוך החדר ניתוח הזה, לתוך האוגר. והנה התמונה של כל הרם של המחשב. אתם רואים למטה זה 0.0, ולמעלה זה 7FF, זה 4 גיגה של זיכרון. מה זה ה-0X לפני ה-7FF? אז 0X זה סימן בינלאומי בשביל להגיד שהמספר הוא בהקסידסימל, בסיס 16. ולכן F הוא המספר הכי גבוה, 15. אז זה כל הזיכרון שיש במעבד, המקסימום שיש לו. וכתוב שם שמ-0 עד 400 אלף בהקס, זה שמור בשביל המערכת הפעלה. זאת אומרת, אי אפשר להגיע לשם. אבל מ-400 אלף עד 10 מיליון, זה האזור בשביל התוכנית, ה-program code, התוכנית שלכם. זאת אומרת, אני כותב תוכנית, אני לא יכול להריץ אותו, אלא אם כן הוא יושב בתוך הזיכרון. אם הוא יושב בדיסק קשיח, לדוגמה, אני לא יכול להריץ אותו. הוא חייב להיות בתוך הזיכרון. אז אני צריך מקום בשביל להעתיק את כל התוכנית לתוך הזיכרון. אז יש את המקום הזה, מ-400 אלף עד 10 מיליון. אז זה בערך 9.5 מיליון בהקס שור, בתים. ואמרנו שכל שורת קוד הוא 32 ביט, זאת אומרת 4 בתים. זאת אומרת, אם אני רוצה להגיד כמה שורות קוד אני יכול לכתוב, אני אומר, נגיד 9 מיליון חלקי 4, כי כל שורה הוא 4 בתים, אז 2.5, לא יודע, מיליון שורות קוד. אם אני רוצה תוכנית יותר גדול מזה, ש... לא סביר בכיתה אצלכם, אבל אולי בחברות מסחריות יש. אז אי אפשר בצ'יפ הזה. הצ'יפ הזה מוגבל ל2.5 מיליון שורות קוד. זה מספיק. אחרי 10 מיליון, כתוב שם data segment בצד ימין. אז זה איפה שכל הדאטה. אם יש לי מערך של... מיליון אינטים, אז הוא יושב שם. מ-10 מיליון, בעצם עד הסוף. בעצם עד הסוף יש עוד שימושים של שער הזיכרון, ונדבר על זה בהמשך הקורס יותר. רק אגיד דבר אחד, שכל פעם שיש קריאה לפונקציה, משתמשים במחסנית, בסטאק, וזה למעלה, זה מתחיל מהסוף של הזיכרון, ואנחנו מפנים מקום כל פעם שאנחנו רוצים לעשות קריאה לפונקציה. ונדבר על זה בהמשך הקורס. בעצם במעבדה של הקורס נדבר על זה יותר, לא בהרצאות שלי בתיאוריה. אבל צריך להבין שיש את הדאטה סגמנט, זה איפה שכל הנתונים שאני רוצה לשמור נמצאים. אוקיי, ואיך אנחנו נעביר את הדאטה הזה להאוגר? לדוגמה, נניח שהדאטה הוא בדאטה סגמנט, אנחנו צריכים להעביר את זה לאוגר. כדי לעשות את זה, זה כמו לגלגל את הפציינט מהחדר שינה לתוך החדר ניתוח. איך נעשה את זה? קודם כל אנחנו צריכים לציין איפה הדאטה, בדיוק איפה הוא. הוא מתחיל בדרך, בונים מערך ושמים אותו בתוך הדאטה סגמנט, הוא בתחילה של הדאטה סגמנט, תמיד. אלא אם כן אני מציין לשים אותו במקום אחר. אז כל מערך המערך הראשון הוא בתחילה, המערך השני הוא מיד אחרי המערך הראשון, ומערך השלישית מיד אחרי השניים הראשונים. אז זאת אומרת, הראשון מתחיל ב-10 מיליון, כמו שראינו בשקף הקודם. אז זה איפה הוא. ולאן להעתיק אותו, אנחנו צריכים להגיד, גם כן. זאת אומרת, איזה אוגר? יש כמה אוגרים, אנחנו צריכים לציין איזה אוגר. וכמה בתים להעתיק? בעצם המקסימום שאני יכול להעתיק זה אוגר שלם. אני יכול להעתיק לתוך אוגר 4 בתים מהדאטה. אבל אני גם יכול להעתיק רק בית אחד.
ואני צריך לציין את זה. אז בוא, איך עושים את זה? אז פה בשקף הזה אני מסביר איך עושים את זה. קודם כל יש לי פקודה ב-C++, והוא פקודה קצת יותר מסובכת מהקודמים. כי יש לי מערך, ואני לוקח את האינדקס שמינית של המערך, ומחבר אותו עם H, ושם את התוצאה ב-G. אז כדי לקח, אז ה-my array זה בעצם מצביע על מקום בזיכרון, נכון? my array זה מצביע אל המערך, שהוא יש לה בזיכרון. ושמונה זה איפה בתוך איפה אחרי המצביע הזה ללכת. זה אינדקס של המערך. בקורס הזה אני מעדיף לקרוא לזה ה-offset, בגלל שזה offset באנגלית זה אומר כמה מההתחלה אתה צריך ללכת. ולכן ב-C++ התחילה של המערך הוא אינדקס 0. כוונה שהוא בתחילה, אתה לא צריך ללכת מההתחלה, שום דבר. הנתון נמצא בהתחלה. ואם אתה כותב 1, זה אומר האלמנט השני. אז פה אם כתוב 8, זה האלמנט התשיעי, זאת אומרת offset תשיעי, אני צריך ללכת 9 מקומות. ואם המערך הוא באינטים, אני צריך ללכת בעצם 8 words, call into word, שלם. אבל בואו נראה איך עושים את זה באסמבלי, והדוגמה הזאת הוא לא בדיוק נכון, אבל בואו נבין אותו בכל זאת. אז S, בואו נניח ש-S 3 הוא מצביע על, הוא מצביע שלנו, הוא מצביע על המערך, הוא כמו my array. S3, אוגר S3. אז בתוך האוגר הזה יש את הנתון, יש את הסליחה, את הכתובת של התחילה של המערך. ואז השמונה שמחוץ לסוגריים, המשמעות של השמונה זה האינדקס או האופסט. כמה מההתחלה ללכת? אז בעצם אני ב-LW, LW זה קיצור של load word. זה כוונה שאני מעתיק word שלם, load word, אני מעתיק word שלם, מהזיכרון שאני מצביע אליו ב-S3 ולעתיק אותו לתוך T0, לתוך אוגר T0. זאת אומרת, עשיתי בדיוק מה שאמרתי. כמה לעתיק? word, כי כתוב load word. איפה לעתיק? ל-T0. ומאיפה לעתיק? מ-S3 ועוד 8 מקומות. ואז יש לי את הנתון עכשיו באוגר. זה כמו שגלגלתי את הבן אדם מהחדר שינה לחדר ניתוח. בתוך האוגר יש לי את הנתון. בעצם זה, פה אני עושה, פה עשיתי רק את החלק הימיני של ה-C++, את ה- my array במקום 8. לקחתי את האלמנט הזה, ואני עדיין לא עשיתי את החיבור עם H. וזה אני עושה בשורה הבאה. אני עושה add לתוך S1, שזה G שלי, את ה-S2 שהוא ה-H שלי ועוד ה-T0 שיצרתי מקודם בשורה הקודמת. יצרתי T0 שהוא התוכן של המערך במקום השמיני, חיברתי אליו את ה-S2 שהוא בהנחה שהוא ה-H, ואת הסכום הזה שמתי ב-S1. אז זה התרגום של שורה אחת ב-C++ לשני שורות בשפת מכונה באסמבלי. אבל כמו שאמרתי, כל word הוא 4 בתים, וגם כן כל בית יש לו כתובת. זאת אומרת, אפשר לחשוב שכל word יש לו כתובת, אבל זה לא ככה. כל בית יש לו כתובת. זאת אומרת, אם אני רוצה להתקדם word אחד, זה לא מספיק להתקדם אחד, אני צריך להתקדם 4 כתובות. כי כל בית יש לו כתובת. אפילו בתוך ה-word, בתוך, כל בית בתוך ה-word יש לו את הכתובת שלו. אז כדי להגיע ל-word הבא, אני לא יכול ללכת כתובת אחד קדימה, אני צריך ללכת 4 קדימה. ולכן, האלמנט השני במערך הוא לא ב-1, הוא ב-4. ולכן, כדי לעשות את השורה, התרגום של השורה הזאת ב-C++ בצורה נכונה, אני צריך לעשות את זה ככה, עם load word של 32. זאת אומרת, האופסט שלי הוא 32, כי זה 4 כפול 8. זאת אומרת, רציתי ללכת 8 קדימה, אבל כדי ללכת 8 קדימה, אני צריך ללכת 8 וורדים קדימה, שזה
32 בתים קדימה. כי זה 4 words, 4 בתים לכל 8 words. אז יוצא 32 קדימה כדי לקבל את האלמנט הרצוי. אז ב-C++ אני כותב 8, והוא יודע שאני מתכוון ל-4, שאני מתכוון ל-32, כי הוא יודע שנגיד המערך, שזה לא כתוב פה, אבל נניח שהמערך באינטים, ברגע שהסוג הוא אינט, הוא יודע שהשמונה הוא צריך להכפיל ב-4, בגלל הסוג. פה אין לנו סוגים, יש לנו רק בתים, ווורדים. אין לנו סוגים. אז ה-load word, אני צריך להגיד לו, ללכת קדימה 32. ואז הוא ייקח את האלמנט, הוא יחבר אותו עם S2, ושים אותו ב-S1. אוקיי, נעצור פה, ונמשיך בהרצאה הבאה, קצת עם השפה, עם עוד דברים על השפה, ואז נגיע למחשב עצמו, לחלקים של המעבד, ולהתחיל ללמוד אותם.